אדום מול ירוק, הפועל תל אביב, מכבי חיפה, זה תמיד אחלה משחק, אז שיהיה בהצלחה לכולם, גם לאדומים, גם לירוקים, וגם לקהל שיהנה ממשחק כדורסל טוב, כך אנחנו מקווים. גם מחיפה, הפועל תל אביב יצאנו לדרך כדור ראשון, ורגס עולה חזק אגרסיבי, משאיר את דיברטולומיאו לשלוש, אין לו, כדור חוזר, שחיפאי, ורגס, בלייזר! ראית איזה אינטנסיביות אגרסיביות, בא מהג'אמבות! פוז'ו, סוף שעון, ורגס נכנס פנימה חזק, יופי של מסירה, פקנר קרה, הריח את זה. אתה יודע, היו כאלה שהתחילו ככה, כן, אם הקלתי לו, היה לו כדור. בהחלט, הנה חטיפת כדור עכשיו, ורגס יעשה מזה עוד שתיים, אולי הוא ישאיר את זה לרוז'ו, לבלייזר! איזה פרקור, נשמע, כשהם מתפרצים ככה, אז הקהל מבסוט, וההפרש עולה כבר לשמונה, יתרון C לחיפאים, מיטאי, שלוש שניות לסוף ה-24, יוצא לו קצר. כדור חוזר חיפאי, ורגס שוב לאחד על אחד, נשאיר את זה לקולמן לשלוש, בום! הנה רוז'ו עכשיו. מרגיש בנוח מול באטל. עוד בנוח. צ'וברוביץ' הנקודות לזכותו של אלכס. תנאו מוריד כדור, חוזר, אבל קולמן חוטף את זה בקלות. ועוד פעם אחד על אפס. ורמי מטרה, סימן של מאמן. הנה רוז'ו, זה נשק התקפי מאוד יעיל. קולמן. זיו לבלייזר לשלוש! כל פעם שהפועל תל אביב מתקרבת, מגיעה איזו זריקה איכותית. דיברטולומיאו פנוי, לזה הוא חיכה כל הערב. 2,000 ירוקים ביציע, אמרו לו וולקאם, עכשיו הוא גם חוטף, כי נקודות ראשונות יש לו, שלושה מול אחד, בלייזר. מסירה לא טובה שם. פסק מן עודד קטש. הנה בלייזר. שוב רוצה סגסוג, מגיע לבקנר, קרסל, רובר, חזה מול חזה, אל תיתן לו ללכת על צבע. דיברטולומיאו עוצר על השלוש, נותן לברגס לכוון, ולצלוף. פסק מן עודד קטש, היתרון קופץ לו לדו ספרתי. מכבי חיפה משחקים בלי ביגמן, אתה מבין, לא עם אלכס, אין להם ביגמן, לא עם בקנר, והם משחקים בסמול בול, והפועל תל אביב מנצלים את זה. ורגס! שם קץ לבצורת של שלוש דקות בלי נקודות. ורגס, בתוך הצבע, פתאום פנוי! פתאום שם עוד שתיים! זה פעמיים על ג'ף אלן אחרי חילוף, ושוב, ורגס עשה את מה שהוא עשה בפוזיישן הקודם. עם 70-64 לטובת הקבוצה מחיפה, שמצליחה בעזרת הגנה אגרסיבית לעצור את הפועל תל אביב על 64 נקודות.